עורך דין יונתן ברק, קדימה, מה לכל הרוחות יש לך נגד ניתוחים פלסטיים? כבוד השופט, זה אני. יוסי גבני, זה הוא. 75D. זה אני. אני יודע מה אתם חושבים לעצמכם. לקומדי סנטרל האלה אין בושה. לא מספיק שרוי לוי יושב בכיסא מנהלים ודופק בפטיש כאילו זה יום עצמאות, יום מולדת למדינה, מתי אתניקס עולים לבמה? עכשיו מגיע יונתן ברק, אשכנזי יפה תואר, ויוצא נגד ניתוחים פלסטיים. הרי כולם יודעים שניתוחים פלסטיים הם כמו השקה של מותג נעליים. אותי זה לא מעניין, פליטות ריאליטי רצות לשם בהצטרת. אני נגד הניתוחים הפלסטיים הקוסמטיים המיותרים. יש אנשים מכוערים בעולם. זה לא התפקיד שלנו להתעסק עם הטבע. בואו נגיד שיש בחורה, שאיך אומרים את זה יפה בטלוויזיה, מחזיקה בבעלותה פרצוף ששבר יותר מראות מגרמני בליל הבדולח. אחת כזאת שאם היית רואה אותה בסמטה חשוכה, היית אומר, הסמטה הזאת לא חשוכה מספיק. אחת כזאת שהסיכוי היחידי שהיית יוצא איתה בתיכון זה בתור מחויבות אישית. עכשיו, עדיין ניתוחים פלסטיים זה שאתה יכול לצאת עם בחורה ולא לדעת שמתחת לכל הסיליקון והזה, אתה לא באמת יוצא עם בחורה יפה, רק כשנולד ילד. כשיש ילד רואים פתאום עליה, וכזה, מה זה? פתאום רואים, אתה מחזיק ביד שלך את קווזימודו. מה אם תגיד לילד שהוא יהיה ילד בגן? זאת אומרת, מה, עשית ניתוחים פלסטיים, נולד לך ילד מכוער, הילד חוזר הביתה ואומר, אמא, כל הילדים בגן אומרים לי שאני מכוער. מה היא תגיד לו? די, אתה לא מכוער. אני רק שילמתי 70,000 שקל כדי לא לראות כמוך. בנות עושות כל מיני שטויות כי הן חושבות שאנחנו רוצים את זה. נגיד הגדלת חזה, זה לא יפה הגדלת חזה, הם מסיליקון, הם לא אמיתיים. אתה מוריד את החזייה, הם פשוט עומדים שם כפויים וקשים כמו אשכנזים שרואים הפרויקט של רביבו. וחוץ מזה, אידיאל היופי הוא דבר משתנה. 200 שנה אחורה כולם אהבו שמנות. 200 שנה אחורה ובדירה של גבני. אתם יודעים מה מעצבן אותי מנתחים פלסטיים? שהם תמיד נורא גאים ביצירה, כמו דוקטור פרנקנשטיין, נכון? הם כזה, תמיד מגיעים לתחרות, לתוכנית בוקר כזאת, הם מביאים לתוכנית בוקר איזו בחורה מהונדסת גנטית כזאת, רואים שהם בנו אותה במחסן, נכון? זה כזה, זו סיוון, סיוון הייתה פעם שטוחה ותאו, ומה שמעניין אותי זה מה יקרה כשתמות. מה יקרה כשנמות? זאת אומרת, נגיד, לפי היהדות, אתה אמור לעלות לגן עדן, לקבל את כל החלקים שלך בחזרה, אז ככה זה עובד. הרי בגלל זה דתיים לא חותמים על כרטיס תרומת איברים, כי אומרים, הזין אהבת לרעך כמוך, אני רוצה כליות בגן עדן. אז כשדנה אינטרנשיונל תמות, היא תגיע לגן עדן והיא תהיה ירון כהן. זה לא חיי הנצח שהיא קיוותה להם. שלום ירון, הנה כנפיים והבולבול שלך חזרה. ולסיכום, ניתוחים פלסטיים התחילו כרפואיים והכרחיים, על הדרך הם נהיו אובססיה של אנשים שכמו אלי ישי שבוע לפני יום כיפור תמיד מנסים להחזיר את השעון אחורה. אבל אין טעם להתווכח עם מה שהטבע נתן לך, כי בחורה שעשתה ניתוח פלסטי לא יכולה להגיד לי, תאהב אותי בשביל מי שאני, את לא אוהבת את עצמך בשביל מי שאת. חוץ מזה, לכל הנשים הכי יפות בעולם יש פגם קטן, לבר רפאלי יש נמשים, לסנדי קרופורד יש שומה, ללוסי יש צו הרחקה נגדי. ואם אתם כבר רוצים להשוות כיעור למחלה, אז זו לא מחלה שאפשר לנתח, פשוט צריך לתת לכל הקונפות מריחואנה רפואית. הם עדיין יהיו מכוערות, אבל כבר לא יהיה אכפת להם. ולי תהיה סיבה להתקשר מדי פעם. ובגלל זה צריך להוציא את הניתוחים הפלסטיים מחוץ לחוק.